אז יש לנו שיטה להקטין ולהגדיל את, את הלולאות של המסכה. פשוט מסובבים את, את הגומיות ובעצם מוציאים את, את התפר של הלולאה, גוזרים את, את החוט ובעצם מקטינים את זה לפי הצורך. מודדים, רואים בערך כמה רוצים להקטין ואז תופרים את הגומי מחזקת עוד צד, את הצד השני גם כן, פה, כדי שזה יהיה בטוח יותר. הצד השני. כדאי לעבוד עם אחת קטנה ודקה, ואז נכנס בקלות יותר, שלי טיפולת טובה. מחזקים. קשר, מלט קשר וגוזרים ואז מכניסים לתוך המסילה בצורה כזאת. ואז הלולאה בעצם יותר קטנה.